אז נאמר ששנה אחריה, ואני חושב שיש שתי תופעות לכאורה סותרות, אבל הן לא ברצועת עזה. אחת, שיש תהליך איטי אבל מאוד עקבי של סומליזציה של רצועת עזה. ממש, בחלק גדול מהמקומות אתם רואים שם פשע ואנרכיה וואקום. בדיוק, uh, היעדר... בדיוק, ש... בדיוק מה שחששו מפניו. בדיוק מה שחששו, <אז> מזכיר אגב את עיראק של אחרי סאדם חוסיין uh, uh, אחרי המלחמה. הדבר השני, זה שלמרות מה שאמרתי עכשיו, בשום מקום אין גורם, וזה מתחבר לדברים של דבורי פה, אין שום גורם שנכנס בעצם אה, ומאתגר את, ה, אה, אה, את חמאס. עכשיו, חמאס נמצאים במלחמת הישרדות. הם רוצים בסוף הפסקת מלחמה, הם רוצים נסיגה ישראלית, זה הדבר שהכי משמעותי אה, מבחינתם, אבל יש שם באמת הבנה, נפל האסימון שם שהם לא ישקמו את המיני-צבא שהם יצרו, יש הבנה שהם כבר לא יחזרו למקומות שהם אה, אה, היו שם, ובשיחות עם הרשות הפלסטינית עכשיו, מה שקורה זה שחמאס בעצם מדבר על מודל לבנון, או מוד את הכוח שלנו, את לפחות את הרובים שלנו, על מנת להגן על עצמנו, אתם תשלטו אזרחית ברצועת עזה. מקור פלסטיני שדיברתי איתו, שמדבר, נמצא בעקביות בקשר עם הנהגת חמאס חו"ל, אומר לי שני דברים מעניינים בהקשר הזה. האחד, הוא אומר, בכירי חמאס בימים האחרונים עוזבים גם את לבנון וגם את טהרן, הם מרגישים מאוד לא בטוחים שם, הם עוברים לשני מקומות, טורקיה, וקטאר. כלומר, דוחה ואיסטנבול אלה המקומות שהיום יודעים או מאמינים שישראל לא תחסל אותם. זה אחד. הנקודה השנייה, ההבנה בחמאס, וזה מה שאומרים לא בחמאס, ש-80% מסך כל ה 41 אלף בני אדם שנהרגו ברצועת עזה לפי טענת חמאס, הם אנשי חמאס ובני המשפחות שלהם. כלומר, זה מה שאומרים בחמאס. 80% מהנפגעים ברצועת עזה הם אנשי חמאס ובני המשפחות שלהם.